help you? Yes, please. I want hamburger and salad. Salad. קדימה, the preposition on. On, in, on, in, next to, under, next to, under, on, in. אנו עורכים פה תצפית בנושא מקפיאים מים לקרח. אנו שמים מבחנה עם מים במצב צבירה נוזל לתוך כלי עם מים במצב צבירה מוצק. במספר שלי יש 1,000, 200, 900 ו-13 יחידות. אז מי אני? כיף לי לבוא למרינה כי אנחנו לומדים על הסירות, אנחנו מטיילים. לומדים על המרינה בדברים שלא ידעתי. יש שיעור בנושא של חשיבה מתמטית באמצעות תוכנה שהיא ייחודית, כאשר הילדים, כל ילד עובד לפי רמתו. אני לומד בבית ספר רותם בשחמט, ובחופשת חנוכה נסעתי לתחרות אליפות העיר וזכיתי במקום שני. בית ספר רותם השתתף בפרויקט כיתות ג' והגיע לשלב גמר באליפות הארץ וזכה במקום ראשון באליפות הארץ לכיתות ג'. ואנחנו נאזין ליצירה של המלחין ג'ורג' גרשווין, יצירה שנקראת סאמר טיים. בבקשה. אז אם אפשר שכל הילדים יעשו ככה. במצוינות נבחרנו מגוון של ילדים המצטיינים בתחומים שונים. אנו מקשרים בין המזון ובין הרוחניות שבו, הדברים הרוחניים שמאפיינים אותו. אנחנו ניסינו לבדוק את הקשר בין הלחם, שהוא אחד המזונות הבסיסיים שקיימים בעצם משחר ההיסטוריה, לבין התהליך של המחזוריות בטבע ושל האדם. אנחנו 7 תלמידים מבית ספר רותם שנבחרנו לאחר מבחנים ללימודי מתמטיקה באוניברסיטת בר אילן. המטרה של הלימודים באוניברסיטה היא לקדם אותנו, ובערך בכיתה י' אנחנו מסיימים 5 יחידות בגרות במתמטיקה, ובכיתה י' ב' אנחנו עושים תואר ראשון במתמטיקה. באופן עצמאי היה לנו קשה להתקבל בגלל הכסף והתשלום, אז סידרו לנו מלגות דרך העירייה. אנחנו בערך 10 ילדים שאנחנו לומדים במרכז מחוננים, ואנחנו שמחים שבית ספר רותם אפשר לנו ללמוד שם, ואנחנו לומדים על נושאים מאוד מיוחדים שפה בבית ספר לא לומדים, ולומדים אותם בתיכון, כמו אסטרונומיה וכימיה. עצום עיניים, נשום דרך האף עמוק עמוק ונוציא החוצה. עוד פעם. מה אתה רוצה לשמור את החוצה? את כל המחשבות הטובות. והרגשות הטובים. מה את רוצה לשמור? לפתוח מתוך הקופסה. דברים שקרו עם אבא שלי.
את רוצה להוציא החוצה את הדברים שקרו עם אבא, כי אבא נפטר. מה לך יש בקופסה? מה את רוצה לעשות? לשמור או להוציא? לשמור. לשמור. שעל מי? רגשות על מה? על אבא. הם בעלי חיים הם כמו החברים שלי, ואני נורא מתחברת אליהם, וכיף לי איתם. אני מרגישה שהם נורא חמודים, ואפשר להתחבר איתם בקלות. המשאלה שלי שיהיה לי הרבה חיות בבית, אבל אמא שלי לא מרשה כי זה עושה הרבה בלגן. אני כזה מין משדרת להם אהבה וחום, ומרגיעה אותם. זה עושה לי טוב, אני אוהבת חיות. זויה, את שנה שעברה היית במרכז הורים וילדים, מטופלת לאורך כל השנה, וגם במהלך השנה הנוכחית, ברבעון האחרון, את גם ככה לובדת על ידי צוות בית הספר, דרך המרחב. את רוצה לספר לנו קצת לגבי הכלים שקיבלת, מה זה נתן לך? אני הייתי שנה וחצי בהורים וילדים, וקיבלתי שם כלים, המון כלים קיבלתי, איך לשים גבולות, איך להתקרב לילד, איך לתת חום לילד, איך להתקשר איתו, איך לשחק איתו. והייתה לי פסיכולוגית שם בשם רינה, שממש נתנה לי תמיכה, שפשוט הייתי עבודה שם, לא ידעתי מה לעשות, איך להתנהג עם הילד, איך לחיות איתו. בן שלי מטופל פה בפרויקט מרחב למעלה משנתיים. יש שיפור מאוד משמעותי בהתנהגות של הבן שלי. אם זה בהתנהגות, אם זה בשיחה איתו, אם זה בהתנהלות במשך היום בבית הספר וכולל בבית. אני קיבלתי עזרה ותמיכה פה מהמון גורמים, אם זה פסיכולוגית, אם זה נווה, מטפלת בפסיכודרמה, פשוט מדהימה. שבאמת קשובה אליי גם אחר הצהריים, בכל בעיה, כל שאלה שיש לי, אני מקבלת תשובות. הייחודיות של תוכנית מרחב היא מערכתית. יש פה טיפול רגשי בילד, התנהגותית, פסיכולוגית, לימודית, הכל. אין, לא מתעסקים פה בציונים ובהישגיות בלבד, אלא גם בתחום הרגשי. אני רוצה לציין את שיתוף הפעולה שיש בין פרויקט מרחב שמופעל פה בבית ספר רותם לבין מרכז הורים. יש קשר מאוד קרוב שמתבטא בהפניה של משפחות וילדים שזקוקים לעזרה וזקוקים להרחבת הטיפול בפן המשפחתי מבחינת עבודה על תקשורת בין ההורים ובין הילדים. שמי כוכבה, אני אם חד הורית. יש לי ארבעה בנים, שלושה בוגרי בית ספר רותם. אני רוצה להגיד כאן שבית ספר רותם תמך ונתן ועזר לבנים שלי ולכל הקהילה פה. מעבר לזה, בית ספר רותם נותן פה מענה לחוגים, להעשרה. כל מה שצריך לתת מענה זה בית ספר רותם. לדעתי, מי ששם דגש על זה זה ראש העיר ומנהלת בית ספר רותם, שזה עדנה אברהמי. יש לי שלושה בנים, בן עובד ב-IBM עם תואר ראשון, בן שני לומד כבר תואר ראשון לפסיכולוגיה, והבן השלישי שלי, שהוא היה הכי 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 ויש כתבות עליו, והיום הוא ביחידה מופרת בצנחנים ובקורס קצינים.